סבא, אבל תספר, תגיד, זה מנהג שהיינו עושים? בפסח. ואמא הייתה עושה איתי. שמערבבים את החרוסת עם כל הדברים. מערבבים את החרוסת עם התמרים, עם האגוזים, עם שקדים, ומבקשים, מברכים, מבקשים משאלות, בריאות טובה, חיים טובים. שאנחנו נערבב את החרוסת כמו שעשו הדורות הקודמים, כמו שעשו ההורים שלנו. אנחנו ממשיכים את המסורת כמו שעשתה שרה, זיכרונה לברכה, השאירה לנו נכס שאנחנו גאים בזה. אנחנו מערבבים את החרוסת הזאת, מבקשים משאלה ושומרים את בלב לעצמנו. גם, אפשר גם, וגם לברך את כולם. אנחנו מברכים את כולם, שכולם יצליחו בחיים שלהם. אמן. שערן יתחתן. אמן. ובעיה של איציק ואורלי תיפטר אחד ולתמיד בעזרת השם לטובה. ושצאלה בעזרת השם לפרי בטן. בעזרת השם בקרוב, בקרוב, בקרוב יהיה לי נין. איי, איי, איי. בעזרת השם נעשה את האירוסים של ערן בדשא, כל עוד שהוא ירוק וטרי, כמו שערן ירוק וטרי, ובא היום בבוקר, עשה את כל העבודות. בין לבין אני מאושר מכל אחד המאושרים בעולם היום, הילדים שלי והנכדים שלי, כל אחד יהלום שבכתר אני אוהב את כולם, ושיהיה לנו בריאות, והקדוש ברוך הוא זיכה אותי בילדים טובים, ונכדים טובים, בעזרת השם גם בנינים, נינים, ובחופתה של אלומה בעזרת השם, שנתברך, ושיהיה לנו שנים יפות, טובות יותר, שנזכור את סבתא שרה, ואלה כל ההצלחות שבעולם. אמן.